שלום, אני אסתי. איזה כיף שהצטרפת אליי. היום אני רוצה לדבר איתך על החצאית שלך. כן, החצאית. אולי הפריט הנפוץ ביותר והעונה של כל בחורה דתייה באשר היא. ומבחינתי, בכלל פריט נשי, מהמם ומחמיא תמיד. איך את יכולה לדעת מה החצאית שהכי מחמיאה לך ואיך לובשים אותה נכון? יש כמה כללים בסיסיים. הכלל הראשון הוא הגזרה. את צריכה לבחור את זו הנכונה לך. חצאית A היא בדרך כלל הגזרה הטובה ביותר, כי היא מחמיאה לכל אחת. היא חותכת את הגוף במקום הנכון, במותן, ואז היא יורדת ומלטפת את הגוף ולא נצמדת לירכיים. שימי לב לא לנקוש חצאיות A רחבות מדי. ברגע שה-A רחב מדי הוא גם ירחיב אותך באופן אוטומטי. ה-A הנכון הוא A שנופל בעדינות והכי מחמיא. מה עושים עם חצאית עיפרון? חצאית עיפרון היא אותה חצאית, מה שהיינו קוראים לפעם חצאית שרה. היא יכולה להיות מהממת, אבל בעיקר למי שמבנה הגוף שלה הוא כזה שהחלק העליון שלה והחלק התחתון שלה שווים. חצאית עיפרון מטבעה צרה ונצמדת בירכיים. ולכן, אם יש לך ירכיים שאת רוצה לטשטש, עדיף להימנע מחצאית עיפרון. בכל זאת, מאוד בא לך חצאית עיפרון, אבל את כן רוצה לטשטש את הירכיים, את יכולה ללבוש אותה. כל עוד החלק העליון שתלבשי ביחד עם חצאית העיפרון יהיה או עליונית שתעבור את קו הירכיים או חולצה שתעבור את קו הירכיים, סוג של טוניקה כזאת. כלל הבסיס השני הוא מיקום. מיקום נכון של החצאית. זה דבר שהוא מאוד מאוד קריטי כדי שהלבוש ייראה מחמיא. המיקום הנכון של החצאית זה למעשה גזרה גבוהה. זאת אומרת, לשים את החצאית גבוה, ממש בקו הפופיק או קצת מעליו. אם אני מורידה את החצאית ממש כמה סנטימטרים למטה, השינוי הוא עצום. פתאום הבטן שלי בולטת ויוצאת החוצה, מה שלא היה נראה קודם כשהחצאית עמדה במקום הנכון. ומצד שני, אם אני לוקחת את החצאית ומעלה אותה, כמה סנטימטרים למעלה, מאיפה שהיא הייתה, שוב, הגוף איבד את הפרופורציות שלו, החצאית קרובה מדי לחזה והכל לא נראה טוב. ועכשיו, כשהחזרתי את החצאית למקום הנכון, הגוף חזר לפרופורציות הנכונות ולאיזון המתאים. אם את רגילה ללכת עם חצאית מתחת לבטן או על הבטן, ועכשיו כשראית את המקום הנכון לשים אותה, את מנסה להעלות אותה למעלה והיא נופלת לך, זה אומר שקנית מידה גדולה מדי. פעם הבאה כשאת קונה חצאית, תתייחסי לכאן ולא לכאן. כלל הבסיס השלישי שלי הוא להכניס את החולצה לתוך החצאית. אני יודעת שזה להרבה נשים קשה, כי ברירת המחדל של רוב הנשים כשהן לובשות חולצה וחצאית, זה לשים את החולצה בחוץ. יש איזושהי תחושה שאם אני אשים את החולצה בחוץ ואמתח אותה כלפי מטה, הבטן שלי פחות תבלוט, בגלל שאני מטשטשת אותה. ושוב, אני רוצה להראות לך איך זה עושה בדיוק את הפעולה ההפוכה. תראו מה קרה כשהוצאתי את החולצה מחוץ לחצאית. פתאום הבטן שלי בולטת, מה שהיה הרבה פחות נראה כשהחולצה הייתה בפנים. ולמה? כי שוב גרמתי לחוסר איזון בפרופורציות של הגוף. המקום הנכון לשים את קו הרוחב לחתוך הוא במותן. וברגע שאני מוציאה את החולצה החוצה, למעשה אני שמה את קו הרוחב כאן, ואני חותכת את הגוף בירכיים במקום במותן. כדי להתחיל ליישם את הכלל של להכניס את החולצה לתוך החצאית, אם את לא רגילה להכניס חולצה לתוך החצאית, אני יכולה להמליץ לך על שני דברים. דבר אחד, פשוט תתחילי לעשות את זה. אפילו תאלצי את עצמך פעם, פעמיים בשבוע ללכת עם חולצה בתוך החצאית. כשאת תראי את ההבדל וכשכולם ייתנו לך מחמאות, יהיה לך הרבה יותר קל להתחיל ליישם את הכלל הזה בכל יום בשבוע. הדבר השני הוא שיש נשים רבות שכשהן מכניסות את החולצה לתוך החצאית, הן מרגישות קצת חשופות, כאילו שכל החלק הזה פתאום יותר בולט. אז מה שאפשר לעשות זה להכניס גופייה או חולצת בסיס, לא משנה מה, לתוך החצאית, ומעל לשים עליונית. העליונית תכסה כאן, ותעזור להימנע מהתחושה הזאת של להרגיש טיפה חשופות. אבל מצד שני, ברגע שהגופייה או חולצת הבסיס יהיו בתוך החצאית,
האפקט הזה של החיתוך במקום הנכון עדיין יהיה קיים. כלל הבסיס הרביעי והאחרון הוא לשים לב לבד. עדיף להשתמש בבדים שהם בדים נוקשים יותר, עומדים, לא כאלה שנצמדים. עדיף להימנע מבדי לייקרה ובדי טריקו שנצמדים לכל חלקה טובה, אפילו אם זאת חצאית A, ופשוט כל מה שאת רוצה לטשטש, יבלוט. עולם החציות הוא אינסופי. קחי את כל הטיפים שקיבלת פה ויישמי אותם בפעם הבאה שאת הולכת לקניות. אני מזמינה אותך לנסות את זה בבית. אהבת? אגיבי, עשי לייק ושתפי. להתראות בסרטון הבא.